אצלנו תוכלו להשיג סידורי ומחזורי תפילה, צעצועים ומתנות לילדים ולמשפחה, תכשיטים מעוצבים, סדרי קודש, ציציות, פלטות לשבת, קידלים, כרית לברית מילה סגולה לזרע קודש, כיסויי ראש, דיסקים פופולריים, אלכוהול וסיגריות במחירים זולים ועוד הרבה הפתעות. שימו לב, רק אצלנו תוכלו בלעדית לרכוש את התליון המקורי, תליון מעוצב, שכל הדיכון הכללי נמצא בפנים עם ספיר של דג מעושן